Hello, Culture Buzz. My name is Noam Pertom. I'm a poet and a performer, and I was born in Tel Aviv City, and I still live here in Tel Aviv. And I'm going to read you a poem from my debut poet book, Setting the Water on Fire. And the poem name is Bridge Tongue, or in Hebrew, Sfat HaBridge. אמא משחקת ברידג' אונליין נגד הטורקים. כל האימפריה העות'מאנית קורסת all over again, כשאמא מקליקה עם הלחצן הימני של העכבר, פס, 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 ומתלהבת. כמו כלום אנחנו מכסחים את הטורקים האלה, כי מוסטפה הדפר נזכר פתאום שהוא צריך לפשטם באמצע התור. אמא ואני מדברות בטלפון, והיא מספרת איך היא קוראת הטוטו גם לססרוקאווה מארגנטינה, למרג'רינה מסרביה, לבלדק מפולין. בזכות ה-BBO, Bridge Based Online, אמא השיגה לעצמה בין לילה כמויות של חברים ואויבים חדשים מכל העולם. אמא אומרת שהברידג' מציל אותה, מציל אותה בבקרים שאני מנהלת לי חיים סטודנטיאליים, אחרי הצהריים כשהאחים שלי מגדלים תינוקות ומנגבים אפים מנוזלים, בערבים כשאין שום דבר טוב בטלוויזיה, ובלילות כשאין שום דבר טוב לחיות בשבילו. בלילות החרדות מזדחלות כמו זיקיות חברות מתחת לדלת ומכל פינות הבית שפעם היה שייך לה ולאבא שלי, שפעם היו בו משחקי ברידג' ריל טיים עם זוג החברים תמר וגדי, ומפה ירוקה מקצועית מאותרת קלפים רקומים צבעוניים עם טלטנים ולבבות ויעלומים ומלכות ונסיכים. פעם אמא הייתה מניחה צלוחיות זכוכית עם לקט בוטנים בקצה השיש בסלון, ואני הייתי מפלחת בשקט רק את הקשיו. זה היה כשגדי עוד לא היה קרח ושמן כל כך. כן, פעם, כשלתמר עוד לא היה פרקינסון, והיא הייתה מחזיקה את מניפת הקלפים כמו זנב טווס פרוס מפואר, ביד בטוחה. פעם, כשהייתי מתחבאת מתחת לשולחן האורחים הקטן על השטיח, נשענת לאבא על הברכיים, מדגדגת לו בכף רגל, מדמיינת שאני בת הצילים בטורניר קלפים מלכותי במיוזיקל, אוכלת תותים ועוגות קרם, מלקקת אצבעות, מסתובבת במקום כמו בלרינה בשמלת כפלים נפוחה. הייתי שרה לעצמי ביחד איתם בעודם מכריזים. הס, דאבל טראמפ, פור הארטס. Two clubs, blackwood, spade. בלילות אמא יושבת בחדר העבודה שפעם היה החדר שלי, בחלוק רחצה ורוד פרחוני חצי פתוח, כשאור מסך המחשב מהבהב. הוא משחקת עם לאופולד מהרהב, ועם ניקולט שהיא אקספרט מצרפת, ועם אידיוט אחד שקורא לעצמו אירוטי, ואיך לא הוא איזה ישראלי מרעננה. בלילות אמא משחקת עם כל מיני קולות, כל מיני, יאנה מבולגריה וכחונדו מספרד וארו קרניק 75 מהודו. כל מיני מכל העולם מצילים בלילות את אמא שלי. אמא משחקת, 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 מנסה לשכוח שפעם היה לה רק פרטנר קבוע אחד למשחק. לפעמים אמא וסבתא נפגשות לשחק בזוג נגד הקומפיוטר, וסבתא מתרגזת על אמא שהיא גמבלר. נוריטל יש לה אופי של גמבלר, סבתא מצהירה באוזניי, קורנת. נוריטל גמבלר, ממש כמו אבא שלה. הן צוחקות עד בכי ונזכרות איך סבא היה ממזר בברידג' בימים ההם. אוי, אבא, אבא הן נאנחות. אוי, סבא הן אומרות לי. סבא היה עושה קונצים. ואבא שלך לעומת זאת. אבא שלך היה ישר כמו סרגל. עוד מעט כשיופיע בסערי רסיס הכסף הראשון אבקש מהם. אמא, סבתא, העבירו לי את הסוד הנשי, המשפחתי. הטילו עליי את כישוף הקלפים. הסבירו איך הוגים את לחש הקסמים. דאבל טראמפ, פור הארטס, בלקווד, ספייד. למדו גם אותי לדבר בשפת הבריד שלכם. אני בת 23. עוד אין חתן באופק, אבל גם אני פוחדת מהלילה, אמא. גם אני פוחדת מלבד, סבתא. למדו אותי את שפת הברידג' הפרטית. גם אני פוחדת מגברים מתים.